הגנרל המקסיקני קסטנייטה היה אדם מאוד חשוב מאוד גדול. הגנרל המקסיקני קסטנייטה היה תפארת המדינה בכל יכול. השישה רבים היו שמורים מארצות הבית, ובסייסה לצמתו מחאו כפיים, והתחלק לנו מדליות לא בזה. הגנרל היה גדול, ממש כזה. הגנרל היה יקר כל האומה, ומשמיקה הגנרל עושה כקרב ומלחמה. פן יהרג פן ייפצע, פן בראשו תפגע פצצה. הגנרל היה חשוב לכם חבל, חבל. הגנרל המקסיקני קסטנייטה מילא תמיד את הוראות המפקדה, וכמו כולם היה חוגר ופיסטולטה כשהלך אל המשרד לעבודה. ובפקודות המפקדה המקסיקנית היה כתוב שהוא צריך לשבת בית, כי כל קצין במדינה אם הוא מוכשר צריך לשמור חיי עצמו מכל משמר. הגנרל היה יקר כל האומה, ומשום כך הגנרל עושה כקרב ומלחמה. פן יהרג פן ייפצע, פן בראשו תפגע פצצה. הגנרל היה חשוב לכם חבל, חבל. הגנרל המקסיקני קסטנייטה לא השתתף לכן אף פעם בקרבו, ככל העם כולל את כל הסניוריטה היה רוחש לו אהבה ורוב כבוד. עם גנרלים הוא ישב על הוורנדות, ונדידים היו ליין ולבנג'ו, דרך בגבול המרוחק הקרב היו עומדים כאיש אחד מול המשרד. הגנרל היה יקר כל האומה, ומשום כך הגנרל עושה כקרב ומלחמה. פן יהרג פן ייפצע, פן בראשו תפגע פצצה. הגנרל היה חשוב לכם חבל, חבל. הגנרל המקסיקני קסטנייטה על הפייסה שעפו עד לכבודו, וכשאכל 20 פציונים בקוטלטה הוא התפוצץ, וזה הזיק לבריאותו. וכשהוא מת אז הנשיא דומה גדוליו, בין 40 קצינים חילק את המדליות, ותותחים ירו 200 אלומות, ואת הפלצה הגדולה קראו בשמו. הגנרל היה יקר כל האומה, ומשום כך הגנרל עושה כקרב ומלחמה. פן יהרג פן ייפצע, פן בראשו תפגע פצצה. הגנרל היה חשוב לכם חבל, חבל.